אלא רבותיי, באמת יסוד חשוב מאוד בחיים של האדם. צריכים לדעת, אדם שרוצה לקנות תורה, אדם שרוצה לקנות מידות, דרך ארץ, יראת שמיים, עבודת השם, לא משנה, כל הדברים שהם בכלל התורה ותלמוד תורה כנגד כולם, אבל יש גם דרך ארץ קדמה לתורה, את כל אלה כדי לקנות צריך לדעת שכשאתה הולך לקנות אין דבר כזה לאכול את העוגה ושתישאר שלמה. אחד בא אומר אני רוצה לקנות, אז הוא אומר לו טוב, קח, תביא את הכסף. לא לא לא, אבל אני רוצה גם את הכסף. לך הביתה, מה אתה, תביא כסף, קח מוצר. לא רוצה להביא כסף, אל תיגע במוצרים, אין מה לעשות. כדי לקנות אתה חייב לוותר על משהו כנגד משהו. אנחנו צריכים לדעת רבותיי יסוד חשוב בכל התורה כולה. מי שרוצה להגיע לתורה צריך לדעת שנכונו לו ויתורים באמצע הדרך. אתה צריך לדעת שאתה תצטרך לוותר ולהילחם, לא לוותר, לוותר ולא לוותר, זאת אומרת לוותר מעצמך ולא לוותר על דבר השם, אני הולך על זה עד הסוף. רבותיי, זה אחד כזה יכול לזכות לתורה. אחד שחוזר בתשובה, לא משנה איך תקראו לזה, חוזר בתשובה, נכנס ליהדות, מסע שורשים, כל אחד, הלו, תקרא לזה שאתה רוצה מצידי. המציאות היא, מי שרוצה להגיע בסופו של דבר להיות עבד השם, חייב לדעת שהוא חייב, יהיה חייב בחיים שלו לוותר על דברים. אתם יודעים, אני אומר, אחד שבא לרופא ואומר, תשמע, אני רוצה לרזות, אני רוצה להוריד את הבטן. היה פעם מישהו, הלך לרופא, אמר לו, אני רוצה להוריד את הבטן. אמר לו, בסדר, קח מתכון. בבוקר תאכל לחם אחד, בצהריים שתי כיכרות, בלילה שלוש כיכרות. ביום השני שתי כיכרות בבוקר, בצהריים שתי כיכרות, בלילה שתי כיכרות. ביום השלישי שלוש כיכרות. אמר לו, תגיד לי, ככה הבטן תרד? אמר לו, כן, היא תרד עד למטה. רוצה להוריד את הבטן, אני אוריד לך אותה. לא כך. מי שבא רבותיי לקבל דיאטה לרופא, אתם יודעים מה השאלה הראשונה ששואל אותו? תגיד לי, אתה מוכן לוותר? לוותר על מה? על הסברינות ועל העוגות קצפת ועל הבשר עם השומן למעלה שאתה עושה לו ככה, זה חיל ורעדה. אתה יודע, הדברים הטעימים הם משמינים, מה לעשות? והם לא בריאים, והדברים הבריאים הם לא טעימים, ככה זה עובד בדרך כלל. אתה מוכן לוותר על הקולה ועל הקולה השם אלוקנו אנחנו מודים לך? אתה מוכן? אתה מוכן לוותר על דברים שמשמינים? ואלה, מה אני אגיד לך, כבד עליי, אז לך הביתה. אי אפשר להתחיל דיאטה אם אתה לא מוכן לוותר, לא יעזור לך כלום.